אוקיי, חלק 3. פה יש את הבניין האחר. פה זה גם חצי מקום צופה בצד, ופה אתה יכול לראות את הנוף. פה כתוב את מה שהעיר עושה, אבל אומרים לא לחצות אותו. אז בואו נרד למטה וניכנס לבניין קפרו. אוקיי. כל לחור אני נראה מה יש בו. אני רואה את הגדול, אז את הסקרנות נשמור לסוף. בואו נעלה לראות מה יש בו. אוקיי, בואו. אתם רואים מה יש בו? או, נגיד הנה פה, בוא נעלה פה למעלה. גם יש סליפה, יאללה בואו נעלה בוא נעלה למעלה. למעלה. וואי, איזה ש... או, ראית? איזה מעקה? תעלה. ממה זה עשו את זה? מברזל, תעלה. משקל לא יכול לעלות. יורדי. תהיה למטה.